אם אתם אנשים שחולים על מרקים לחורף, אז קבלו סרטון וידאו אחד שמרכז בתוכו ארבעה מתכונים משוגעים למרקים, אימאלה ואבאלה. סרטון וידאו אחד. סרטון וידאו אחד. אתם קולטים? מרק שועית עם בשר בקר מהחצם וימבה של טעם. מרק אפונה, קלה קלות להכנה. מרק כתום, ומרק עגבניות סמיך כזה עם אורז בפנים, אימא לולו ואבא לולו. בואו נתחיל עכשיו. חורף, סופות, ברקים ורעמים הם אלו שהובילו אותי להכין לכם מרק סופר טעים. מרק שועית עם בשר בקר, מח עצב וירקות, כזה שחייב להכין בבית, כזה שאפשר לאכול עם אורז, עם קוסקוס, או סתם לאכול אותו עם הקף, as is, בלי כלום מסביב. בואו נתחיל. מוסיפים לקערה 250 גרם שועית, מוסיפים מים עד לכיסוי ואפילו טיפה יותר, מוסיפים שתי כפיות אבקת סודה ומערבבים, משרים למשך לילה או 12 שעות, חותכים בצל לבן גדול לקוביות, לא חייב קוביות סימטריות, זה לא כזה קריטי, זה כולה מרק, זה לא סלט, אז הכל בסדר, אל תהיו קשים עם עצמכם. מחממים בסיר כ-3-4 כפות שמן זית ומוסיפים את הבצל, מתגנים אותו בעוצמה בינונית נמוכה ותיזהרו לא לשרוף אותו. תקלפו ותחתכו בטטה אחת לקוביות אבות, בטטה בגודל בינוני או גודל גדול או שתיים קטנות. אחרי שחתכתם את הבטטה עם הרבה פשן, תוסיפו אותה לסיר עם הבצל ותערבבו היטב. כעת חיתכו גם באדומה אחת לחתיכות עבות, ולא חובה שיהיו סימטריות. את קוביות הגמבה תוסיפו לסיר עם שאר הירקות ותערבבו. את השעועית שהשרינו מעבירים למסננת, שוטפים היטב ומוסיפים לסיר עם כל שאר הירקות. נותנים ערבוב כיפי לכל הדבר הזה. וממשיכים הלאה, לבשר. חותכים קילו של בשר בקר מספר 8 לקוביות של כ-2 סנטים. שימו לב לחתוך לפרוסות בעובי של אצבע וחצי או שתי אצבעות. אנחנו לא רוצים חתיכות דקות מדי של בשר. מיותר לציין שאם יש לכם אצבעות דקות, פחות עבות משלי. אפילו 3 אצבעות, זה גם יהיה בסדר. העיקר שהחתיכה תהיה עבה. שיהיה לבשר תרתי משמע. את קוביות בשר הבקר מעבירים לסיר עם כל שאר הירקות והשעועית ונותנים ערבוב כיף, כמו שאני אוהב להגיד, לכל העניין הזה. נותנים לבשר טיפה להשכים, ממשיכים לטיבול, מוסיפים כ-3-4 כפות אבקת בצל, 3 כפות פפריקה מרוקאית מתוקה, 2 כפיות כמון, פלפל שחור גרוס ומלח לפי טעם, אני לא אומר כמויות כי זה מאוד אינדיבידואלי לכל אדם ואדם, 2 כפיות קורקום, תערבבו את כל מחלוטיאדת התבלינים והירקות, תוסיפו 100 גרם רסק עגבניות מרוכז ופחית עגבניות מרוסקות לתוך הסיר. אחרי ששמעתם את הרעש המחלוטי הזה, תוסיפו כליטר וחצי מים חמים או טיפה יותר, שלא יהיה דליל מדי. וכמובן שוב שזה אינדיבידואלי מסיר לסיר. הנה, הוספתי עוד קצת מים, היו חסרים לי מים. תערבבו היטב ותוסיפו 3 חתיכות מח עצם, תטביעו אותן בסיר. חתיכות מח העצם ייתנו לכם עוד מרקם ועוד טעם עשיר למרק, ובנוסף ייתנו לכם ג'לטין מאוד בריא, חומצות אמינו והרבה ויטמינים מעולים ובריאים. תיקחו כף מהסיר, תטעמו, ואם צריך תקנו טיבול. במקרה הזה הוספתי עוד מלח, לא היה לי מספיק מלוח. רציתי גם טיפה חריפות, אז הוספתי כפית אבקת צ'ילי גרוס. מי שלא רוצה חריפות שלא יוסיף את זה. תערבבו את הכל היטב. עוד פעם אני טועם. בטעימה הזאת הבנתי שאני צריך להוסיף כף סוכר כדי לאזן את חמיצות העגבניות. תערבבו את הכל היטב. תוסיפו 4 שיני שום קטושות, גם כן, ותערבבו.
המרקם סמיך, כי אני שכחתי מקודם להוסיף, אז הוספתי אחרי. תתאמו שוב פעם את כל התערובת מושלם. ברגע שמושלם, סגרו מכסה, תביאו לרתיחה לכ-4-5 דקות. אחר כך תנמיכו את העוצמה לעוצמה נמוכה כ-3-4 באינדוקציה, ובשלו את כל המרק הזה כ-3-3.5 שעות. אחר כך שימו לב איך המרק ייראה, וכמובן שהמרק יהיה טעים יותר ביום שלמחרת, וביום שאחרי למחרת. הוא סתם נראה טיפה דליל. מרק הזה מושלם והוא מוכן, ואפשר להגיש אותו עם שתי אפשרויות הגשה. כמרק עם לחם או עם אורז לבן, ואפילו גם עם קוסקוס. המרקם הזה שאתם רואים זה מרקם של יום למחרת. שימו לב איזה יופי, איזה טעים, איזה טעם עמוק ואיזה טעם עשיר. פשוט כל ביס גן עדן, אני אומר לכם, זה מושלם. זהו חברים, נגמר הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק על הסרטון. תירשמו לערוץ שלי כמנויים. תלחצו על הפעמון לקבלת התראה לטלפון הנייד כשעולה מתכון חדש. אוהב אתכם המון, נתראה במתכון הבא. מרק עגבניות מגי צלויות, פצלים סגולים, שום, בזיליקום, אורז בסמטי, מרקם סמיך, לא דליל כזה דרדלה. מרק טעים שאתם חייבים להכין אותו עכשיו. אני את שלי סיימתי, נראה לי שעכשיו זה התור שלכם. רוצו להכין את זה. עכשיו, אין זמן להסתכל על האוכל. חותכים 3 פצלים סגולים או לבנים בגודל בינוני לחצאים, ומסדרים על גבי תבנית עם תרסיס שמן זית. חותכים 1.2 קילו של עגבניות מגי לחצאים ומסדרים גם כן על התבנית כשהקליפה מופנית כלפי חוץ. אפשר להוסיף, אני הוספתי פלפל צ'ילי אדום לחריפות, אם אתם לא רוצים חריף אל תוסיפו אותו, זה לא חובה. מזלפים מעט שמן זית מלמעלה ומכניסים לתנור שחומה מראש ל-200 מעלות טורבו לכ-15-20 דקות או עד שהקליפה מתחילה להשחיר. ברגע שהכל כבר צלוי מוצאים את זה החוצה ומתחילים לנתק את הקליפה, מנתקים אותה בעזרת מזלג, או שאם יש לכם זמן תחכו שהכל יתקער ותקלפו את זה מהידיים, זה יותר קל, יותר כיפי. את הכל תעבירו לקערה גדולה, תוסיפו לקערה המיץ שנשאר מהעגבניות על גבי נייר האפייה, חבל עליו לא לזרוק, תוסיפו 2-3 עלי בזיליקום ותערבבו את הכל, תטחנו במעבד המזון ממש עד לקבלת מרקם חלק. אם אתם רוצים את זה ממש חלק, תעבירו את זה אחר כך במסננת לקערה אחרת. בינתיים אני יכול לספר שכל המתכונים עולים לערוץ היוטיוב שלי, אתם יכולים לחפש פודיק ביוטיוב, להירשם כמנויים. תעבירו את כל המחלוטיאדה הזאת לתוך קערה, את כל מחלוטת העגבניות הזאת, ותנו איזה ערבוביאדה ותעברו לסיר. תחממו 4-3 כפות שמן זית, תוסיפו 4 שיני שום קטושות, תערבבו את הכל בעוצמה בינונית נמוכה ואל תשרפו את זה, תיזהרו. תוסיפו כף פפריקה מרוקאית אדומה, 2 כפות סוכר חום או רגיל, כפית פלפל שחור גרוס וכף אחת של מלח אטלנטי או רגיל, תערבבו את זה, אל תשרפו את זה, עוצמת אש נמוכה. תנו איזה ערבוביאדה, תוסיפו 2 כפות של קורנפלור מעורבבות עם מים, תערבבו עד למרקם חלבי. את הקורנפלור הזה תוסיפו לבפנים ותערבבו שוב פעם. ערבוב, ערבוב ועוד ערבוביאדה. אחרי שסיימתם לערבב את הכל, תוסיפו 100 גרם רסק עגבניות איכותית, תערבבו היטב, ותוסיפו לסיר את המחלוטה, את כל מחלוטיאדת העגבניות שטחנתם מקודם, תערבבו את הכל היטב, עד למצב שהכל מתאחד לכם ונוצר, אך, רוטב עגבניות קטיפתי ואדום. לרוטב הקטיפתי הזה מוסיפים 6 כוסות מים חמים, שהם 1.5 ליטר של מים חמים, כל כוס בנפח של 250 מיליליטר. תנו ערבוביאדה כיפית. תוסיפו את המים בעדינות, בלי לחץ. תוסיפו 1/4 עד 3/4 כוס של אורז בסמטי שטוף ומסונן לבפנים, ותנו שוב פעם ערבוביאדה לכל הסיר הזה. סגרו מכסה, תביאו לרתיחה לכ-3 דקות, אחרי זה תנמיכו לעוצמה נמוכה ותבשלו עוד כ-30 דקות. מדי פעם תפתחו את המכסה
ותערבבו את האורז כדי שלא ידבק לכם לתחתית הסיר ואז תהיה בסה אחת גדולה בתחתית. תתאמו קצת מהמרק, אם חסר לכם מלח תוסיפו, להיה חסר אני הוספתי קצת מלח. תערבבו את הכל שוב פעם. תמשיכו לבשל. ברגע שהכל מוכן, ומגיע למרקם הזה, זהו. תכינו ברוסקטות עם שום, שמן זית, אם בא לכם. או שתקנו לכם איזה ברוסקטה מוכנה. בכל מקרה אני הכנתי עם שום קטוש, שמן זית, קצת מלח, קצת פלפל שחור גרוס. לתנור 200 מעלות, תנור שחומה מראש ל-200 מעלות. וזהו, יש לכם ברוסקטות טעימות, שאפשר לאכול עם המרק. אתם יכולים להגיש את המרק עם קרוטונים, אתם יכולים להגיש את המרק עם שמנת מתוקה קצת, עם פרמז'ן מגורד מלמעלה, קצת עלי בזיליקום. יש לכם כל מיני משחקים בהגשה. את שלוש צורות ההגשה השונות אתם מיד תראו בסרטון פה בהמשך, ממש מיד. כמו שאתם רואים, אני טובל את הלחם בשמן זית עם השום הקטוש והפלפל והמלח והכל, ואני מעביר את אבנית עם נער אפייה, מכניס לתנור שחומה מראש ל-200 מעלות, ונזהר שלא לשרוף את הכל. זה יכול ממש להישרף מהר, שימו לב לזה בעין. ממש כמה דקות. תוציאו את זה, תנו להצטנן, צלחתו את המרק ויאללה. טוב, המרק מוכן. וואו, כל כך טעים, סמיך, חם, מתאים, מתאים, כשקר בחוץ ובא לכם איזה משהו חם, טעים כזה. איזה מרק. עם איזה וייב כזה איטלקי. הנה, קצת שמן מתוקה, כמו שאמרתי. שלוש צורות הגשה שונות. שיהיה לכם בתיאבון. אני הייתי שחר. חפשו אותי ביוטיוב, כמו שכבר אמרתי, תירשמו לערוץ שלי כמנויים. אוהב אתכם המון. שולח המון נשיקות. נתראה במתכון הבא. מתכון קליל ומהיר למרק אפונה, תוך 10 דקות עבודה, בלי הרבה סיבוכים, בלי בלגנים, בלי להשרות אפונה, משהו קליל, מהיר, שימו לב. חותכים לקוביות,
נתראה במתכון הבא. נשיקות, peace and love. מרק אטום סמיך שלמות. אם אתם סאקרים של מרקים, הנה לכם מתכון שלמות למרק אטום סמיך, עשיר ואימא לב ואבא לאיזה טעים. בואו נתחיל עכשיו. עכשיו אפשר להתחיל. ופקוץ עצים בצל אחד דק, צלק, ככה שמן זית מחממים, בום, לבפנים, קרישה, צלק, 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 חיתוכים, בום, טרח, אימא לב ואבא לב, לבפנים, טיגול, בום, שתי בטטות לקוביות, שני גזרים, דלורית, את כל הסחלה, הופ, החוצה. דלעת גם כן עם העין גרונית, שום ששכחתי אשים בהתחלה, שמתי עכשיו לא נורא, מלח, פלפל, קרקום, קרקום, אגוז מוסקד, בן פורט, מים ברוך השם, רגע, אוי, טפח אדמה, לקוביות גם כן מוסיפים, מים עד שלושת רבעי הגובה, יותר טיפה לדילוליאדה, אחרי זה מדללים רוצים, הרתחה, בום, בישוליאדה, עד שהירקות רכים, איזה שעה, בלנדר מוטו, מתחנה אחרת, כל שאימא שיש לכם בבית, מלח עם חסר קרם קוקוס, לעוד איזה טעם ואקסטרה, דאווין שלא הספקתי להגיד הכל, אוי, מתחיל, פרגנו לי בלייק. זהו.